אתה רואה מכאן שאין לך על מי להישען. רק על אבינו שבשמיים. עכשיו רבותיי, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. השם אמר, אתם בטחתם בבני האדם? מה, אתם בטחתם בצבא? בטחתם במודיעין הישראלי? בטחתם במוסד? אתם בטחתם בשבק? בטחתם? אז בואו אני אראה לכם שכל בוטח בבן אדם, השם שם אותו בידיים של בני אדם. צדיק א' עמוד ב' בבא בתרא. ארור הגבר אשר יבטח באדם, יוסף הצדיק אמר כי אם זכרתני והזכרתני נשאר עוד שנתיים בבור. על מה הוא נשאר עוד שנתיים בבור? על זה שבטח בבני אדם. עכשיו למה אנשים הולכים בחרדות? מפחדים. מה הם מפחדים? שלא יפרצו להם פתאום ערבים לבית. אם אתה מאמין שהצבא שומר עליך, אז באמת יש לך מה לפחד. למה? כי הצבא הוכיח את עצמו ככישלון. אם אתה מודה, אני לא מדבר על הלוחמים הגיבורים והאמיצים, אני לא מדבר על אלה שעושים עבודת קודש שם בקווים, בביצורים, אני מדבר על המערכת מלמעלה, המערכת שלא עשתה את תפקידה נאמנה והפקירה הפקרות לשמה, הפקירה את כל התושבים שם. אם אתה סומך על המערכת, אז יש לך מה לפחד, תפחד. אתה סומך על המערכת? אז תפחד, הנה המערכת הוכיחה את עצמה שאיזה כישלון. אבל כשאתה סומך על הקדוש ברוך הוא, ואם חזל אומרים בצדיק ח' עמוד ב' בבא בתרא, מי שרוצה להינצל ממלחמת גוג ומגוג יעסוק בתורה וגמילות חסדים, אז תעסוק בתורה וגמילות חסדים, ואיפה הביטחון שלך? למה אתה יושן עם פחדים? למה אתה סוגר את כל המנעולים ומפחד? צריך לסגור את ההשתדלות, צריך לעשות, אבל להיות בפחדים? איפה האמונה שלנו? חזוני שומר אמונה בספר שלו, אמונה וביטחון. כותב את הספר הזה בלשון פיוטית, בלשון כל כך מליצית, כל כך יפה, כל כך אצילית. הוא כותב שמה שאמונה אמיתית זה לא להגיד יהיה בסדר ולקוות שיהיה בסדר. לא, אמונה אמיתית זה גם אם לא בסדר, הרי איך אתה יכול להבטיח שיהיה בסדר? מה, אתה נביא? אתה נביא? אתה לא יודע כלום. אז מה אתה אומר יהיה בסדר? אז אל מי אתה מעט? מה אתה מורח את האנשים שאתה אומר שיהיה בסדר? להרגיע. טוב? אז תרגיע אותם באמונה אמיתית. והאמונה האמיתית ודעת תורה צרופה זה שגם אם חלילה לא יהיה בסדר, זה הכי טוב בשבילנו. אם מישהו יבוא פה ויחשוב שבאו המחבלים וירו בקהל שלם, ומי שלרוע מזלו היה בקו ראשון לאש מת, ומי שהתמזל מזלו ברח, מי שיחשוב דבר כזה הוא כופר. הוא כופר. למה? למה? כי אין כדור שאין לו כתובת. כל מעט השם.